לגבי משך זמנה, כמה זמן לוקח לעשות תשובה? התשובה מתחלקת לשני חלקים. תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. מבטחת, או שזה לוקח לו זמן. התשובה הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה. פתאום משהו אלוקי עליון חודר באדם ממרומי מן השמיים, מתנה, בפעם אחת מכירו את הרע ואת הכיעור של החטא ונהפך להישחרר. הוא כבר מרגיש בקרבו השתנות כמו גמורה לטובה. הוא אדם אחר בין הרגע. זה קורה דבר כזה? לא. זה נס. זה נדיר. זה לא אנחנו. אז למה זה כתוב? כי זה קיים. אבל זה דבר יוצא דופן. כולנו היינו רוצים ברק. אבל זה לא קורה. אלא לאט לאט אנחנו משתפרים. משתפרים, קמים, נופלים, לוחמים, וכו'. באמת איפה זה בא? תשובה הזו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית. סגולה זה מין דבר מיוחד, מופלא. על ידי איזו השפעה נשמתית גדולה. איזה מין נשמה נכנסת בו. נשמה רזרבית. שראוי לחפש את נתיבותיה. את ההסבר לתופעה הזאת בעמקי תעלומה. מה זה עמקי תעלומה? סודות. זה סודות התורה. אדם מקבל נשמה רזרבית. הוא חלק מסוים של נשמה. יש דבר מפורסם, דיוק. נכנסת נשמה לתוך האדם ומשגעת לו את השכל. לא כל אחד שהשכל שלו משוגע זה דיבוק. אתה משוגע. יש משוגעים טוענים שיש להם דיבוק. אין להם שום דיבוק אם אתה משוגע. אבל יש דבר כזה דיבוק. יש תיאור בספר פרק תשמע איגרות הרב ציודה, שכחתי איך הוא נקרא. הוא מתאר איך הרב קוק הוציא דיבוק מבן אדם. בא אדם ספרדי שבחיים שלו לא ראה את הרב קוק, ראה אותו אמר חכם קוק. הרב קוק השביע את הדיבוק לצאת ממנו צמח צבי,
זה האיגרות של הרב צבי. הוא מספר. השביע את הדיבוק לצאת, אלא הדיבוק, איפה שהוא יוצא, הוא פוגע בעבר. אז אם הוא יוצא דרך העיניים, דרך הפה, זה אסון. הוא צריך לצאת מהאצבע הקטנה של הרגל. מתקלקל, לא קרה כלום. אז הרב קוק אמר לו, באצבע הקטנה. והדיבוק אמר, לא! לא זכר מה אמר. בעין! הרב קוק צעק עליו צעקות נוראות. באצבע הקטנה, באצבע הקטנה, צעק. פתאום הבן אדם אמר, ונרגע. אני כמו רבי סיפור. אתם מבינים? לא, גם אני לא. אבל הרב סודה מוסיף. שכחתי לספר את זה. כי זה לא חשוב. לא בזה גדולתו של הרב. מבקשים, הוא עזענו. אתה הולך ברחוב, מה השעה? 5:15. איזה אדם גדול אתה. אמרת את השעה לבן אדם. אני עושה דברים אחרים בחיים. אז למה ענית לו? מה זה מה ענית לו? הוא ביקש טובה. זהו ביקשו מהרב קוק, רוצה דיבוק, רוצה דיבוק. הרבי מסתמר, בעל עיקור בארץ, הביאו לו אדם שיש לו דיבוק. אמר, זה לא דיבוק, תביא אותו לפסיכיאטר. יש סימנים לכי. היו אנשים במצרים, פתאום הבת שלהם התחילה לדבר לטינית. היא אף פעם לא למדה לטינית. מה, שם במצרים לומדים לטינית? מדברת בלטינית, לטינית. נכנס בה דיבוק לטיני. הביאו אותה לרמב״ם. מצאו בדיוק את הבן אדם. אמר הרמב״ם, תרשמו את המילים שאומרת בלטינית. רשמו. הרמב״ם לא ידע לטינית. ביקש ממישהו שיודע לטינית, מה כתוב פה? שום דבר. זה חתיכות מילים שלא נדבקות. עוד מילה, מילה, מילה. אבל מה זה אומר? זה מפסוקי תהילים. שתי מילים, חצי פסוק, רבע פסוק. אמר הרמב״ם, הבת שלה פעם הלכה לקומר? לא, חס וחלילה. כנסייה? לא, חס וחלילה. לא היה שום קשר עם החומר, עם קומר. פעם נתנו, הזכרנו חדר לקומר שהיה מתעלר בפרוסדור. הוא מדקלם תהילים בלטינית. זה נקלט. אומר הרמב״ם, בראש שלה. עכשיו יש לה דלקת במוח, משהו כזה, אז היא מדברת. יש לה וירוס, שלום. שלום. זה לא דיבוק. אבל יש דבר כזה דיבוק. היה בן אדם מבילנה, קיבל דיבוק. בא מול החלון של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה למד עם תריסים מוגפים, שלא יטרידו אותו. אז לא רואים, נער. והוא צעק בחוץ, פיקוח נפש. פתח, אמר הדיבוק, אליהו, מכירים אותך בשמיים. אם אתה תצווה עליי לצאת, אני יוצא. תגר את הטריסים שם לקרוא. אין לו זמן, אין לו זמן.
אבל דיבוק זה דבר רע. יש נשמה, מגיע לעונש. זה סוג של עונש. מכניסים אותה בגוף של בן אדם, ושם היא לא... אני לא מתאים, איזה בית סוהר, איזה משהו. אבל מה עם הבן אדם אמרו בעצמו? למה מגיע לו עונש? יש תלמיד, הוא לא מתנהג יפה. שמים אותו בחדר של תלמיד אחר. לא, לא שמים. קושרים אותו עם הזיק לתלמיד אחר, שגם לא מתנהג יפה. זה הראשון, הוא מקשקש מהבוקר עד הערב, נונסטופ. אז הוא נמצא על ידו, מקשקש לו, מקשקש לו, ועוד, מצליח להיפטר. ככה מנישים שניהם יחד. אבל פה לא מדובר על זה. פה מדובר, אז הוא עושה תשובה עליונה. אבל הוא אומר, ברק רוחני נכנס בנשמה. כך הוא אומר, השפעה נשמתית גדולה. השפעה נשמתית קטנה, תמיד יש. אתה אומר לחבר, יאללה, בוא, בוא לשיעור. נו, השפעה נשמתית. פה זה מהפכה גדולה. זה נקרא, יש דבר כזה. זה אתם מכירים. שנשמה א' נכנסת לנשמה ב', וזה מאוד נעים. מאוד נעים, לא שמעתם על זה. נשמה קטלה, קטנה, ונשמה גדולה. לא, לא שמעת. הריון. נכון, הריון. האמא היא הייתה נשמה אחת, עכשיו לפנים יש נשמה רזרבה. ביום ה-40 נזרקת הנשמה. יש הנשמה, הוא בא. אמנם הוא לא מדבר, הוא נותן שיעורים, אבל הוא חולם. אז כן? נשמה יתרה זה נשמה גם אחרת, או שזאת הנשמה שלך? לא, נשמה יתרה זה הנשמה שלך. אתה מתקבל תוספת נשמה שלך. אבל לפעמים אדם, אז טוב, אז זה האמא שמקבלת תינוק בפנים, כולנו מכירים. נשמה תוך נשמה. אבל פה זה לא תינוק. הוא לא בהיריון, אבל זה נקרא עיבור. נשמה א' מקבלת דירה ונשמה ב'. נשמה א' מאוד צדיקה עליונה נשגבה, וצריך לחזור לפה. אבל אין לה כסף לזכור גוף. היא לא צריכה גוף. אז היא מקבלת רוח, חינם, קרוון, איזה נשמה אחרת. שכמובן, הנשמה האחרת היא נשמה עליונה. אז אתה מקבל נשמה עליונה, ואתה מתהפך לגמרי. יש דבר כזה במחשב, נכון? המחשב הוא שווה, ופתאום הוא נעשה פי... פי שלוש, איך עושים את זה? מוסיפים, איך קוראים לזה? מוסיפים חתיכה בפנים. שבב. שבב, שבב, ג'וק, לא יודע איך קוראים לזה. זה אותו דבר, שבב וג'וק. מוסיפים עוד איזה חתיכה. אפילו בטלפון אפשר להוסיף. להגביר את הזיכרון הזה. אז האדם הזה, הוא מקבל נשמה. ואז הוא נעשה פי הרבה מאוד. נו, אנחנו בעד. בסדר, אבל זה לא כל אחד. אחרי שנים של עמל ושל מאמץ, שנותן לו מתנה, תוספת נשמה. ואז הוא נעשה אדם אחר. על מי כתוב נהפך לאיש אחר? חידה. שאול, הוא איך הוא פגש חבל נביאים.
ומפגישה בחבל הנביאים, משהו נכנס בו, וכתוב שהוא התנבא כל אותו היום. אבל שאול הוא היה אדם גדול וקדוש, תמיד חכם ענק שבא ענקי, אז הוא קיבל את המתנה הזאת, עבר לאיש אחר. הביטוי הזה ברק, ברק, מכירים את הביטוי הזה? הקדמה כמו נבואה. מה זה נבואה? ברק. נבואה זה לא שיעור, תיקחו מחברות, תיקחו עפרונות, תרשו התשואה, פתאומית, לא. שיעור זה כמו בטריה, חשמל קטן. תהיל, ברק, כל האופק מואר. אומר הרמב״ם, נבואה זה ברק. פתאום הכל מואר, לא, נעלם. עוד ברק, עוד ברק. נכון, לפעמים יש סערת ברקים. עוד ברק, עוד ברק, עוד ברק, עוד ברק. לפעמים הברקים הם כל כך סמוכים, שכל הזמן יש אור. כי יש מה שנקרא התמדת הרשמים האופטיים. איך קוראים לזה? יש איזה שם. מחזיק איזה עשרית שנייה או משהו. כשאתה רואה משהו והוא נעלם, אתה ממשיך לראות. רוצים שאני אראה לכם? נכון, העת הזה הוא בבת אחת בכמה מקומות? לא בגלל שאני קוסם, אלא בגלל התמדת הרשמים האופטיים. אתם יכולים גם לנסות שתהיו בבית, תעשו כך. יגידו לך, אתה מפסיק לשתות שלך? זה מה שאתה לומד בישיבה? החשמל, הוא מתחלף 50 פעם בשנייה, אז למה זה לא טיק-טיק-טיק-טיק-טיק? כי זה התמדת הראשונים. אם יש, לפעמים אתה רואה סרט, גלגל עם פסים, והפס מפס לפס זה לוקח בדיוק הזמן של אחד מ-50 משנייה. אתה רואה שהפס הזה מסרת הוא קבוע, ולפעמים הוא זז אחורה. מה זה פה? איך זה אותו נוסע אחורה? זה בגלל שהאור מתחלף, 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 וגם שם זה משתנה. קיצור, הרמב״ם, הקדמת מורה נבוכים, תורת הברקים. לפעמים הברקים הם כל כך סמוכים שזה נראה ברק אחד. לא, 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 זה הרבה ברקים. סמוך זה משה רבינו. משה רבינו זה משהו אחר. זה לא נבואה, זה מדרגה אחרת. כאשר ידבר איש אל רעהו. זה יכול להיות, אבל פה אנחנו מדברים על צדיק, אז זה דומה לדיבוק או משהו. האם זה תלוי המצוות שאדם מקבל, תלוי באדם, או שכל אדם מקבל? לא, אמרתי, אדם קדוש, טהור, מתאמץ שנים על גבי שנים וזה, ובסוף הוא מקבל מתנה, עיבור. זה נקרא איוויתיך בלילה. כל הלילה הוא לא ישן, הוא מתגעגע אל ריבונו של עולם. ואז ריבונו של עולם נותן לו מתנה, עיבור. הוא נעשה אדם אחר. זה לא אנחנו. זה שאול. וגם שאול, זה רק היה, לא יודע, יום אחד. פה, זה קבוע. עיבור. הוא נעשה אדם אחר, הוא מקבל טרמפ נשמה אחרת, והנשמה אחרת שמחה, כי זה טרמפ טוב, וגם הוא שמח. זה סודות של נשמות שאנחנו לא יודעים מה זה. תורת הברקים,
של הרמב״ם בהקדמת מורה נבוכים. אומר, יש לפעמים אדם יש לו ברק פעם אחת בחיים, פעמיים, 20 ברקים ליום. הרמב״ם גם כותב בהלכות יסודי התורה פרק ז' הלכה א', הנביא הוא מרגיש שהוא אדם אחר. טוב, פה לא מדובר בנביא, וזה דבר משותף הברק. זה לא אנחנו, זה סודות עליונים. בהוצאה הזאת מומלצת, יש בה הערה, זכאי לנאום מראה עונה תשובה, אשריהם בעלי התשובה, דה בשעת החדה, ביום החדה, ברגע החדה, קריבין לגבי קודש הבריחו, זוהר. אשריהם לבעלי תשובה שבשעה אחת, ביום אחד, ברגע אחד, הם קריבים לקדוש ברוך הוא. ברגע קטן יצא מהפללה לאור גדול. שרי תשובה לרבי יונה גרונדי. עניין התשובה שברגע אחד ממש עולה למעלה ממדרגת הצדיקים הגמורים. אדיר במחור. ספר הזה תורה של הרמח"ל. וכל ירורי תשובה הבאים לפעמים אל אדם, פתאום הכל הוא מן הקרוז הזה שנשמתו שומעת, כמו שנאמר, אף על גב די הוא לא חזי מזליקה חזי, אף על בי שהוא לא רואה הנשמה שלו. בית עולמים לגאון רבי יצחק אייזק חבר, תלמידו של רבי יצחק. עיקר התשובה היא חרטה גמורה, וזה יכול להיות ברגע אחד. נודע ביהודה. ומה שפושעי ישראל יותר גרועים יכולים ברגע אחד להתעורר לשוב, להשם יתברר מסירות נפש, זה על ידי התעוררות הנקודה לשורש נפשות ישראל, פרי צדיק. בקיצור, אבל הוא רשע גמור, פושע ישראל. התאמץ, וכדומה. יש סיפור בגמרא, עבודה זרה י"ז. היה בן אדם מושחת שבמושחתי המושחתים. אלעזר בן דורדיה. והוא היה מושחת בעריות. כל הזמן. שמע שרחוק יש אישה פרוצה. שמקבלת אנשים תמורת הרבה כסף, והיא מיוחדת לקח הרבה כסף, הלך אליה, תנה הכסף. היא אמרה לו, אתה הגעת בנקודת אל חזור, אין לך דרך חזרה. הוא נבהל, יצא החוץ זמר, הרים, תעזרו לי. אמרו לה הרים, תראה, הלוואי ונעזור לעצמנו. כל מה שכתוב, ההרים ימותו. גבעות, הצילו. אמרו לה גבעות, אנחנו בעצמנו בבוץ. כמו שכתוב, אבל גבעות תמותנה. שמש, תגיד מילה. ובושה החמה. ירח! הלפ! אמר ירח. אני בעצמי בבוץ. שנאמר חפרה על מנה הנה ראשו בן ירכב ואמר אין הדבר תלוי אל אבי גם בבחייה באמת לרוב מאמץ יצא בת קול רבי אלעזר בן דורדיה מוזמן לחיון הממה בחר רבי דבר יש זוכה לעולם הבא והרבה הרבה שנים יש זוכה בשעה אחת ולא עוד אלא שקוראים לו רבי זה דבר דומה אבל זה היה מאמץ שאפשר לתאר שמרוב מאמץ הוא מת למה סיפרתי את זה? כי כתוב פה פושעי ישראל אבל פושעי ישראל עשו כזה תשובה וזה להתהפך על כל פנים, כל מה שכתוב פה, זה לא אנחנו. אז למה זה כתוב?
שנדע שיש דבר כזה, שזה לא אנחנו. אתה חכה, יש לך תשובה פתאומית. למה אתה ממשיך לעשות את המרות? חכה, יש תשובה פתאומית. אתה יכול לחכות הרבה. אני לא תבוא ככה. אלא מתוך מאמצים כבירים. ואז אדם מקבל במתנה אישיות נוספת. הוא בהיריון נשמה נוסף עם קטע אדומה סודות. עכשיו ננמיך טוס. אתה רוצה להבין מה שכתוב פה, את הנתיבים האלה, תחפש אותם בספרי רזי תורה. ואם כי את העלומה, אתה לא תמצא הסבר של זה במשנה, בגמרא, ברמב״ם. אתה צריך לחפש, ואם כי את העלומה, בספרי רזי תורה. צריך לחפש זה באריזל. לא, להבין מה זה. להגיע לזה, צריך מסירות נפש עצומה. יכול להיות שהוא באמת מתקדם, אבל אי אפשר לרצוח, אי אפשר לעשות את המירות.